אוף, איזה סרט אני אעשה? אולי אני אעשה את זה בסגנון של אח שלי, מכבי, כן, זה יכול להיות נחמד. You big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will rock you. We will rock you. לפי השעון יש עוד 10 שעות למשחק עם ברצלונה, זאת לא מאחרת. אוקיי. בוקר טוב, עומר. מה העניינים? אתה נראה לי קצת הפוך. תקשיב, רציתי להגיד משהו. מה? אני יכול ללכת עם הבית ספר? מה? אמרתי לך שמפתח משהו עוד אתמול בלילה. רגע, עומר, אתה לא מרגיש טוב? אני חייבת להתקשר למוקד של מכבי. עומר, אתה גם לא יכול לעשות את הדבר כזה, אנחנו לא הכנו את המורה, שאתה צריך להגיע, ויש לנו היום גם, אנחנו הולכים לבריכה על שם שמעון מזרחי, אתה לא יכול פתאום ללכת לבית ספר? מה? כולה בית ספר, כל החברים שולחים לבית ספר. אני צריכה תור דחוף, כי נראה לי שהבן שלי מפתח אדמת. יואו, נראה לי באמת אני לא מרגיש טוב, עכשיו מה בית ספר, אלוהים ישמור אותי, יואו, הפועל, אדמת. וואי, רונן, לא מרגישים, אתה יכול להביא בבקשה סמרטוט? יואו. שנייה. בוא חמודי, בוא תשב, תנוח, תעזור אותך משטויות של בית ספר, תוציא לך את הנפון מהראש. זה נכון, בית ספר, אולי. נכון, באמת, מה חשבת? תשאיר לך את כל השטויות האלה מהראש. איזה כיף לא ללכת לעבודה ולראות משחק של מכבי. לא? כן. הרג אותי אדום הזה. לא! מה קרה? שדעת איזה שמור לשמעון מזרחי! שמעון מזרחי? כן! יום. כמעט ישבתי על שמעון. לא, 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 לא. לא נראה לי. אולי אני אעשה את זה בסגנון של אבא שלי. לקחות, רופאים, מעבדות. אוי, אבל מיליון פעם אני הסברתי לך את הרוקסיפן עצמה לפני שזה רותח, אחרת אין לזה טעם, זה לא שווה הכל. בואו תקנו לאכול. טוב ילדים, כדי שאני אוכל לתת לכם לאכול, תראו לי בבקשה כרטיסים של מכבי. זה כרטיס מכבי בתוקף, את יכולה לאכול טילטן. בבקשה. וזה כרטיס שהוא גם בתוקף, אתה יכול לאכול. עומר, איפה הכרטיס שלך? יואו, נראה לי ששכחתי. עוד פעם שכחת? הנה, קחי את זה. איזה אחות טובה, איזה הקרבה, תודה. עומר, עכשיו אתה יכול לאכול, ופעם הבאה, אז תשכח את הכרטיס. רונן. עומר סיפר לי שהוא נפצע בכף היד, מה כדאי לתת לו? תראי לי את הילד. מה אמרת? תראי לי את הילד. עומר, נראה לי שכדאי שתשתה את זה. לא, מה את עושה? לא, רק לנו רופא. אבל אמרת לי, תראי לי את הילד. לא, אין מצב. אולי אני אעשה את זה בסגנון של אמא שלי, משהו רומנטי, צרפתי. Laisse-moi t'aimer toute une nuit. Laisse-moi toute une nuit faire avec.
avec toi le plus long, le plus beau voyage. Oh, oh, oh. Veux-tu le faire aussi? Une hirondelle fait mon printemps quand je te vois. Je prends ta main, alors je sens que j'ai pour toi, oh, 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 l'amour au bout des doigts. La feuille qui grandit a besoin de lumière. Et le poisson meurt sans l'eau de la rivière. לא, לא, אין מצב. אני לא הולכת לעשות את זה. אני יודעת, נעשה סרט שאני רוצה. כן, זה יהיה רעיון טוב. נה נה נה, קום און! הריחות פה מדהימים. אני רעב. וואו, איזה עוגיות. מציפו שוקולד שאני חייבת בעולם. בבקשה. איך עשית את זה? טולטול. אפשר, נכון? تندمون يوما لا ينفع الندم الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة من أنتم؟ واقعا مشكل مردم ما الان شکل موی بچه های ماست بچه ها دوست هموشون هجوری بدارم به من تو چه ربطی داره من تو به این مسئله اساسی کشور برسه یعنی دولت باید که اقتصاد رو سادم سلاحات رو گونگون برد ما سنت های مختلف اقوام مختلف تیپ های مختلف تو را خدمت گذارم همه هست הבן שלי מפתח הדמת שלום, מוקד של מקבי איזה כיף, לא ללכת לעבודה ולראות משחק של מקבי אוקיי לתת לו אופן לבריאות וכל התרופות האלה כבר יפה דרמטי נו אליי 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 אליי